אילן ואני מאותו הכפר. סיימנו באותו קורס יחד בנובמבר 1971 והוצבנו בטייסת 119. במלחמת יום כיפור השתתפנו כבר בכל המשימות של הטייסת. אחת המשימות החשובות הראשונות הייתה תקיפת מטכ"ל דמשק. אילן ביצע וחזר הביתה בשלום. אני לצערי לא. שפיר ואני נפגענו ונטשנו מעל דמשק. שפיר נהרג בנטישה ואני נפלתי בשבי. התקיפה הזאת נחשבת לתקיפה אסטרטגית מהמעלה הראשונה, השפיעה רבות על מהלך המלחמה. לאחר התקיפה הזו אילן המשיך בביצוע משימותיו במלחמה, ביצע סך הכל 56 משימות מבצעיות, וזה הרבה. ביניהן תקיפת שדה התעופה טנטה, שנחשבת גם היא לתקיפה ייחודית, מעצם היותה בעומק הדלטה, בשדה רווי במטוסי קרב, טילי נ"מ ותותחים, אחד ממטוסי הטייסת נפגע בשדה. אילן והטייס שלו, יואל אהרונוב, נקלעו למצב קשה. מי שהוציא אותם מהמצב הזה היה אשר סניר וארון קאץ, שהגיעו בזמן כדי להפיל את המיג שישב עליהם. לאחר המלחמה, אילן זה אילן, המשיך בקשר הדוק עם המשפחה שלי, סייע למשפחה, בעיקר במצב של גידול ילדה שנולדה מיד אחרי הנטישה שלי. אילן נהרג במרץ 1975, בטיסת אימון בלילה חשוך, כשנור ניצת על המטוס וגרם למותם של רפי קורן ואילן. פגשתי את אילן בפגישה האחרונה ממש בסמוך למשימה הזו. הוא יצא למשימה, אני חזרתי מהמשימה הזאת, נפגשנו, החלפנו כמה משפטים, וזו הייתה פגישתנו האחרונה. מאז אני ואשתי בקשר הדוק עם מירה, רומק וילדי משפחת פיין. יהי זכרו ברוך. אילן ואני נכנסנו האחד לליבו של השני כשהיה בגיל 10, והגיע מפריז לגור עמנו. את הקשר הזה הוא המשיך עם שני אחיו. אני זוכרת איך היה זורק את אחיו הקטן אבנר, זורק לאוויר ותופס אותו, ושניהם היו מתמוגגים מצחוק. גם שמרנו כל השנים על הקשר עם אמו הביולוגית רות ובני משפחתה. כאשר הסתיימה מלחמת יום הכיפורים ואילן יצא בשלום, חשבנו שהימים הקשים כבר מאחורינו. אבל לצערנו גילינו שטעינו. מאז ועד היום מצאנו משפחה נוספת, משפחת חיל האוויר, ובמיוחד אנשי טייסת 119. עבורנו היא הבית השני שלנו. נתבקשתי על ידי אודי, מפקד הטייסת, להגיד מספר מילים בשם ההורים השכולים. בני אילן פיין נכתב באיבו. אדם צעיר כל כך, בן 22, שלם עם עצמו ועם מעשיו, פניו הקרינו חיוך נצחי של בני ה-20. היה בו צירוב מיוחד של נחישות ועדינות, שכל ישר וקצת חוכמת לב, בלא יומרה ובלא יוהרה, פשוט חברמן להבדיל משפיצר. אני משוכנע כי היו הקצרים היו טובים. כאב שכול המניח תדיר פרחים על קברו, ייתכן מאוד שאני מוצא בכך בין השאר גם ביטוי לאי השלמה עם הגורל, עם העובדה שפרח זה כמל. כשבן נובל חלל ולגבי אילן שכה אהבתי, הרי שזו באמת היה ממש כך, כמאמר, החלל של
נותר לא מתמלא. החיים גוזרים עלינו למצוא נוחם, הגם שהלב נשאר שסוע. ממרום גילי, בן 98, אני יודע היטב כי אין חיים ממשיים בלא זיכרון ובלא תודעה. ממש כך, אני גם סבור, חש ומרגיש, כי בזיכרון ובתודעה בנינו, חללינו, ממשיכים לחיות עמנו, כי כך ואלה הם החיים. כאחת מאחרוני הלוחמים של תקומת מדינת ישראל בשנת תש"ח, ומפקד ברבים מן הקרבות המרים שנערכו אז בירושלים, אני מודע למשמעות האכזרית שנגזרת לא אחת על חלק מאלה שנמצאים בין ובתוך הסכנות שנובעות מהצורך לטפל צבא מגן. הסולידריות, ההוקרה והאהבה שחיל האוויר לדורותיו מעניק למשפחת השכול כמו חפכה לחלק מהמנוע של מטוסיו. כמוני, כלא מעט מאזרחי מדינת ישראל האחת והיחידה, הנני מוקיר, סומך ובטוח כי שומרים עלינו משמיים. זה אתם. המשיכו לעשות חיל.